רציתי לשאול אם מותר לי לארח לערב שבת בלבד אנשים חילונים. מה המטרה? לקרב אותם. ומה הם יעשו? הם רק ישבו, יאכלו, ישתו וישמעו, או מה? הם יתאמו עונג שבת. פשוט הם לא רוצים... הם יבואו למשפחה? זה משפחה? כן, משפחה דתית, לחוות ארוחת שבת. הבנתי, אין בעיה להביא אותם בלי שום בעיה, רק לדאוג שהם לא יגעו ביין, שלא יהיה יין נסך. אבל אם זה יהיה יין מבושל, שהוא מבושל לחלוטין, אז זה אפשר. אותו דבר. קרמל זה בסדר? מה? קרמל זה בסדר, אבל שיהיה מבושל לחלוטין. עכשיו הם חוזרים ברכב בשבת. לא, לא, לא. לא, תגידי להם, I see you in מוצא שבס. אבל הם מחללים שבת בלאו הכי. לא, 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 אסור. זה כמו שיש ברית, כדעת, ההלכה אומרת ביום השמיני מול. ביום השמיני, אפילו ביום כיפור, אם נופל מילה ביום כיפור, מלים בכיפור. אבל אם יודעים שיבואו האורחים, המשפחה, יבואו בשבת למילה, דוחים את המילה. שלא לחלל, אפילו שהמילה היא כל כך במעלה גדולה שדוחה כיפור. אבל אנחנו רוצים לקרב אותם, וזה... לא מקרבים ככה, ככה מקרבים אותם לגיהנום. עם ארוחת שבת, עם ארוחת שבת. עם טעם של שבת הם יהיו בגיהנום. עם טעם של שבת. ודאי מי שמזמין ומוכן לפתוח את הדלת, ודאי, הזמנה גם בשבת, כשהוא יודע שהוא יישא בשבת, הוא מחטיא אותו. אז לא לארח? לארח במוצא שבת, עם ארוחה כמו יום שישי. הם בלאו הכי לא מבינים את ההבדל אם הם נוסעים בשבת. אם נוסעים בשבת, אין לזה טעם של שבת. אין, בעולם. לשבת יש טעם של שבת. אני התארחתי במשפחה חרדית עוד לפני שככה התחזקתי כמו שאני עכשיו, בארצות הברית, והם קיבלו שם אנשים שגם מחללים שבת והגיעו רק לארוחה, והיה שם קירוב לבבות, ואחרי זה אנשים חזרו בתשובה. כל הכבוד. יקבלו על זה עונש שגרמו לאנשים לחלל שבת. הם לא גרמו להם לחלל שבת. הם הזמינו אותם. הם הזמינו אותם. טוב, יש לי עוד שאלות. את יודעת, יש גם כאלה שמקרבים בדרך אחרת. יש כאלה שהם תלמידים של ברג, שהוא על פי הקבלה, כאילו, וכל ה... ביידיש קוראים זה תחרוות. והם גם כן מוכרים הרבה ספרים, כאילו, של קבלה בשביל לקרב, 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 ואומרים שאפילו מדונה התקרבה. אבל בין זה לבין קירוב לבבות, בין זה לבין מה שהתורה מצווה, מרחק גדול, רחוק מאוד מאוד. כשיושבים אנשים בתערובת, גברים ונשים, גויים ויהודים, ולומדים קבלה, זה ההפך הגמור מהתורה והקבלה. אבל יש להם סיסמה לקרב, הרי זה השיעור שנתנו. קורח בא בשם הקדושה ועשה חטא. אין יותר גרוע מזה. לכן משה רבנו אמר, ישר לשאול תחתית. לא ביקש עליו רחמים. לא ביקש שמחזיר אותו בתשובה. הנזק שהיה יכול לגרום אדם כזה שבא בשם הקדושה ועושה עבירה, הוא יותר גרוע מכל דבר שאחד דינו מוות. ככה עשה משה רבנו. אבל יכול להיות שהם לא יחוו בכלל מה זה עונג שבת. זה לא בעיה שלנו. אנחנו מצווים לעזור ליהודים בדרך שהתורה מתירה. גם אשתו של און בן פלט עשתה עבירה בשביל מצווה. היא לא עשתה עבירה, מי אמר להם להתקרב? אבל היא פרה את שערה. מי אמר להם להתקרב?
אבל השם בכל מקום, זה לא קשור אליה. נכון, אבל מותר בשביל להציל נפש מישראל, מותר. נו, ומי שמחזיר... לא, לא מותר, כי זה בא בדרך של עבירה, לא מותר. מותר לי לדוגמה לסוע בשבת, תקשיבי טוב, מותר לי אני לסוע בשבת, אם אני יודע שיש בן אדם שרוצה להתפקר, רוצה לעזוב את היהדות לגמרי ולהתפקר, והוא עומד לטוס עכשיו בשבת, לעלות על מטוס, לא של אלעל, אלא של חברת הבת של אלעל סנדור, הוא רוצה לעלות בשבת ולטוס, ואז הוא עוזב את היהדות, הוא יתנצר. ואומרים לי, תשמע, אתה היחידי בעל השפעה עליו, אם תעצור אותו עכשיו ותשכנע, הוא לא יתפקר. מותר לי לנסוע בשבת אליו? כן. אבל להביא בן אדם בשבת אליי בנסיעה, מה בוער? יש ראשון, שני, שלישי, רביעי. אני לא מביאה אותו, אני... אני מזמין זה אני מביא. אני מזמין זה אני מביא. אם בן אדם בטעות דפק אצלי בדלת, והוא נסע בשבת, והוא דפק בדלת בטעות, נגיד אצלי או אצל מישהו יהודי, והוא אומר אני רוצה לשתות כוס מים, נגיד או משהו. בסדר, אין בעיה, הוא לא נסע בגללי, הוא לא נסע בשבילי, הוא נסע. אבל אני אומר לו, תיסע אליי, תבוא, אני רוצה להטעים אותך מאכלי שבת, בטעם של שבת, מתוך עבירה, מצווה באה בעבירה, עבירה. הבנת? אין מה לעשות. התורה לא רוצה שנהיה קבלנים של הקדוש ברוך הוא בדרך האסורה. לגבי היין, אם הם שותים אחרונים, מחללים של שבת, וזה יין לא מפוסטר, לא מבושל? אם הם שותים, שותים. זה העניין שלהם. לא, אבל יש בעיה שהם ישתו אחרונים? תראי. במידה ויין... יין, נסך זה גזרה שחכמים גזרו, והיא גזרה על הגויים, ומחלל שבת בפרהסיה יש לו דין של גוי לכל דבריהם של חכמים זכרונם לברכה. זאת אומרת, יש לו דין של גוי, לא הוא גוי, דין של גוי. מה שחל על הגוי, חל עליו. כמו שאסרו בגוי, אסרו בו. למה? כי מי שמחלל שבת בפרהסיה, הוא כופר בקדוש ברוך הוא בכל התורה כולה. טוב. בוד הרב. כן. למה אתם קופצים? בוד הרב. כן. לגבי השאלה שאם באים אורחים בשבת, תקרב את זה, אורחים שבאים בשבת, המשפחה שלי יודעת שאני לא מקבל אורחים בשבת, אבל הם באים בלי להודיע לי. כן. אז זה בסדר. לא, אתה צריך להפציר בהם שלא יבואו, כי אם לא פעם הבאה לא תפתח להם את הדלת. מקובל. בטח. אני לא אגיד לך מה אני עשיתי פעם. אתה יודע מה אני אגיד לך? אתם יודעים, יש לי אמא צדיקה, אשריה ואשרי חלקה. אם היא לא הייתה כזאת, איך אני הייתי כזה? אבל אמא שלי הצדיקה, לפני הרבה הרבה שנים כשאני חזרתי בתשובה, היא לא הייתה מברכת, לא הייתה יודעת, היא באה מתימן, היא תומה, היא לא ידעה ברכות, סדר ברכות, תפילה. הרבה תימניות שהגיעו מתימן היו מדברות עם הקדוש ברוך הוא ככה בשיחה קולחת, אבל לא מסידור. אנשים לא הקפידו להתפלל מסידור, אלא כל אחד דיברה עם הקדוש ברוך הוא. וכשאני למדתי את ההלכות בתחילת דרכי, אז כתוב בהלכה שאפילו עני שמחזר על הפתחים ובא ומבקש ממך לאכול, אבל הוא לא ייטול ידיים לארוחה, לא נותנים לו לאכול, אפילו שהוא עני. טוב, אני קראתי את ההלכה הזאת, ולתת לבן אדם דבר לאכול בלי שיברך, זה אסור כתוב.
ואמא שלי פעם אחת באה להתארח אצלי, ונתתי לה לשתות, ביקשתי שיתברך, ואמא שלי אמרה לי, אני לא יודע לברך. אמרתי לה, בסדר, אני למד אותך איך לברך, תגידי אחריי. אז היא אמרה לי, אני לא רגילה. אמרתי לה, מה הבעיה? אני למד אותך. בקיצור, התחלנו לדבר כך וכך, והיא מסרבת, ואני מפציר, ובסוף אני אומר לו, אמא, סליחה, אני לא יכול לתת לך לשתות. אתם יודעים מה זה? לא נתתי לה לשתות. אז היא ברכה. אמרתי, ברוך, היא אמרה, ברוך, אתה, היא ברכה. היה לה בעיה. היא הייתה משתעלת שיעול יבש חודשים. נתנו לה סירופ, נתנו לה זה, נתנו לה זה, נתנו לה זה, לא עזר, אין תרופה. שיעול יבש זה קורע את הגרון. היא שתתה, זה היה קולה, היא אף פעם לא שותה קולה. תוסס. היא שתתה קולה, והתברר שהקולה זה תרופה. עבר לה הכל. אמרתי לה, כתוב בפסוק, וברך את לחמך ואת ממך, והסירותי מחלה מקרבך. כתוב שהקדוש ברוך הוא יברך את הלחם ואת השתייה, ועל ידי זה לא היו מחלות בכלל, כי הרבה מהמחלות זה בתזונה. אמרתי לה, חכמים אומרים, אל תקרא וברך, אלא וברך את לחמך ואת ממך, ואז והסירות עם מחלה מקרבך. הנה, קולה היה כל הזמן בבית, אף פעם היא לא שתתה. באותו אירוע היא שתתה עם ברכה, היא ברכה בשרה המחלה. מה זה מאז היא מברכת ומתפללת? ומברכת את עם ישראל, ומברכת, ומברכת, ומברכת. זה, כשאני לא יודעת, אם הייתי יודע עכשיו, יכול להיות שלא הייתי עושה כך. אבל אז אני הלכתי, מה שכתוב, צריך לעשות. יש דרך, אם אתה לא נותן במשרין, ובן אדם לקח מעצמו, אז זה לא מוטל עליך. אבל אם אתה מזמין, או אתה יודע שאדם יבוא על דעת, זה כבר בעיה אחרת. אז לכן תאמר להם, פעם הבאה, עם כל הכבוד, לא אכפת לי שתתביישו ותתפגעו, אבל אני לא יהיה שותף שתענשו בגיהנום. אני לא מוכן בשום אופן שאתם חלילה תענשו בגיהנום. הבנת? כן.